אז בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו. מה? שלום, אני כאן בבית מדרש לומד. אבל אסור לישון, אסור לישון, אסור לישון, אני לא ישן, אני לומד. אני לומד, אני לא ישן. אני צריך להביא לי קפה בינתיים, שאני לא אהיה עייף, אני אשתה קפה. זהו, עכשיו אני לא עייף, עכשיו אני יכול ללמוד. אני לומד, אני לומד, אני לא עייף בכלל. בכלל בכלל, לא עייף, לא עייף. עייף, אבל מיעוט שינה, מיעוט שינה. אני לא ישן. זה עצלות לישון, ללמוד. ואני לומד. וואי. כבר 4 לפנות בוקר, עוד רגע ותיקין. תוליך את הידיים ותפלל.